אם אתם חיילים משוחררים ואתם ככה מחפשים מה לעשות, האם ללכת ללמוד, האם ללכת לעבוד, באיזה כיוון לבחור, הסרטון הזה הוא בשבילכם. אני הולך לשתף אתכם בעצם בסיפור שלי, במה אני עשיתי ככה מאז שהשתחררתי, איך עשיתי כסף, מה בחרתי לעשות, מה למדתי ומה אני עושה היום. ואני הולך להמליץ לכם, כמובן זה מההמלצה האישית שלי בלבד, מה כדאי לכם לעשות. אם לא הכרנו עדיין וזה פעם ראשונה שאתם בערוץ שלי, אז לי קוראים מקסים, ומה שאני עושה, אני בעצם עוזר לבעלי עסקים להביא לקוחות באמצעות פרסום בפייסבוק, באינסטגרם, בכל הרשתות החברתיות, ואני גם מלמד אנשים איך לפתוח עסק דיגיטלי, ככה מי שרוצה להתפרנס מהבית, להכניס עוד כסף או להפוך את זה להכנסה העיקרית שלו, אז אני מלמד אנשים איך לפתוח עסק דיגיטלי, ואלו התכנים שיש כאן בערוץ הזה. אז אם לא נרשמתם עדיין, אני מאוד ממליץ להירשם, ככה בעצם כל פעם שיוצא סרטון חדש, אתם תקבלו התראה. ואם אהבתם את הסרטון הזה, אז כמובן תעשו לייק. אז בואו נתחיל מהסיפור שלי. אני השתחררתי בשנת 2014, והדבר הראשון שעשיתי, כמו כל רוסי טוב, זה לעשות פסיכומטרי ולהתחיל תואר. אז ב-2015 התחלתי תואר למשפטים, ובין הסמסטרים נסעתי לחופשה, נסעתי לתאילנד, והיה לי שם כל כך כיף שאמרתי לעצמי, בונה, אפשר לחיות ככה, כאילו אפשר לעבוד מתאילנד, זה אפשרי בכלל. ואז כמו כל בחור צעיר, כמו כל ילד, חיפשתי איך עושים כסף באינטרנט בגוגל. והדבר הראשון שנפלתי עליו היה דרופשיפינג. זה נשמע לי הכי הגיוני בזמנו. בעצם אם אתם לא יודעים מה זה דרופשיפינג, אתם לוקחים מוצר שהוא נגיד באמזון עולה $10, מוכרים אותו באי-ביי ב-$20, ואז אתם מרוויחים בעצם את העמלה באמצע. וזה עבד לי נחמד עד שהיו כל מיני בעיות, והפסקתי לעשות את זה, אוקיי? הפסקתי לעשות את זה, כי פשוט מצאתי שזה לא העסק שהכי מעניין אותי, ואני גם לא ממליץ על זה היום מכל מיני סיבות שאני אפרט תכף בסרטון הזה. ואחרי זה בעצם התגלגלתי בשנת 2018 לשיווק דיגיטלי, למדתי שיווק דיגיטלי באופן עצמאי מהאינטרנט, והתחלתי לשווק עסקים, התחלתי לעזור לעסקים בשיווק, וזה בעצם מה שאני עושה היום. אני עוזר לעסקים בשיווק, ואני מלמד אנשים שרוצים לפתוח עסק לשיווק דיגיטלי, איך לעשות את זה. ובכל השנים האלה יצא לי להפסיד הרבה מאוד כסף והרבה מאוד זמן, אז אני מאוד ממליץ לכם להיות קשובים לסרטון הזה, כדי שלא תעשו את הטעויות שאני עשיתי. עכשיו, אם אתם שואלים מה הייתי עושה אחרת, הייתי מדלג על כל התואר, וברגע שהייתי משתחרר, הייתי פותח עסק. אפילו בזמן הצבא, אם היה לי את היכולת, ואפילו לפני, בקיצור, הייתי פותח עסק כמה שיותר מהר, אבל לצערי לא הייתי מודע לזה, כי אף אחד לא מודע לזה. היום לא מחנכים אותנו לפתוח עסקים, מחנכים אותנו להיות סחירים, אוקיי? אז המסקנות שלי מהשנים האחרונות הם שתואר זה פשוט בזבוז זמן. המטרה של תואר זה להעשיר את המכללות ולהפוך אתכם לעבדים. יש גבול לכמה שאתם יכולים להרוויח בתור סחירים, כי אתם מחליפים את הזמן שלכם בכסף. אתם כנראה לא תעשו 10,000 שקל בשעה בתור סחירים. אתם תעשו במקרה הטוב כנראה כמה מאות שקלים בשעה בתור סחירים. ואם אתם בעלי עסקים, אתם יכולים לקנות זמן של אנשים אחרים, ואנשים אחרים יעשו את העבודה בשבילכם בזמן שאתם או לא עושים כלום, אם זאת הבחירה שלכם, או עובדים על דברים יותר גדולים שיותר שווים את הזמן שלכם. אז הדרך היחידה לעשות הרבה כסף ולהגיע לחופש כלכלי זה לפתוח עסק. אין פה באמת ספק. זה משהו שהוא סטטיסטי ואי אפשר להתווכח על זה. עכשיו, אולי אתם שואלים, אבל מה, אם זה היה כל כך קל, כל אחד היה עושה את זה, לא? אז זה לא קל. זה לא קל בכלל. רוב האנשים לא מצליחים כי זה פשוט לא קל. זה אמנם לא מסובך, זאת אומרת, השיטה היא פשוטה. לעשות כסף זה לא משהו שהוא מסובך, אבל זה לא קל כי זה דורש ממכם הרבה. זה דורש להתמודד עם הרבה אתגרים. זה דורש לקום בבוקר גם כשהדברים חרה, וזה דורש הרבה משמעת עצמית ועוד הרבה הרבה מאוד דברים שלרוב האנשים פשוט אין. וזאת הסיבה שהם לא מצליחים. זאת, לפחות אלו חלק מהסיבות. אז לכולנו יש 24 שעות ביממה, אוקיי? השאלה היא איך אתם מנצלים אותם. מה עדיף? לעבוד במלצרות ולקרוא את התחת, או לבנות עסק שיכול לשרת אתכם לכל החיים. כאילו, תחשבו על זה, מלצרות, עבודה מועדפת, כל הדברים האלה, מה זה נותן לכם בסופו של דבר? זה לא נותן לכם כלום,
פשוט אנשים עושים את זה כי הם לא יודעים אחרת. ואם אתם בסרטון הזה, אז כנראה שאתם רוצים משהו שהוא קצת יותר, ואני פשוט מציג לכם את הפתרון, ואני הולך גם להיכנס לדברים פרקטיים. אז מכל מיני סיבות, אני ממליץ לפתוח עסק שהוא אינטרנטי, זה העסק שהוא לדעתי הכי טוב, יש כאן הכי פחות השקעה כספית, ומקבלים הכי הרבה על הזמן שלנו. אבל לא כל עסק אינטרנטי הוא עסק טוב, ואני אעבור על השיטות שאני פחות ממליץ עליהן, אוקיי? השיטה הראשונה שאני פחות ממליץ עליה היא דרופשיפינג, מה שאמרתי לפני. יש לנו תחרות מטורפת בדרופשיפינג וקשה מאוד להיות ייחודי בתחום הזה, כי כולם מוכרים את אותם המוצרים. מה גם שיש הרבה השקעה, שיש השקעה כספית די גדולה בהתחלה, ורוב האנשים לא מחזירים את ההשקעה הזאת. יש לי סרטון שלם על למה לא לעשות דרופשיפינג בערוץ, ואתם יכולים לצפות בו, פה אני לא יחפור יותר מדי. שיטה השנייה שרוב האנשים מודעים אליה, יש הרבה קורסים על השיטה הזאת, היא שיווק שותפים, אוקיי? זה בעצם אנחנו לוקחים מוצר של מישהו, בדרך כלל זה יהיה איזה קורס דיגיטלי, אבל זה יכול להיות כל דבר. אנחנו משווקים את המוצר הזה באינטרנט, וברגע שהמוצר נמכר, בעל המוצר משלם לנו עמלה. אז אם זה עלה 1,000 שקל, המוצר הזה, אנחנו נגיד נרוויח 100 או 200 שקל על זה, אוקיי? זאת השיטה באופן כללי. הבעיה פה גם שזה לא יציב מספיק מכל מיני סיבות. מחירי הפרסום יקרים היום וקשה מאוד להיות רווחי על השיטה הזאת. והקהל הרבה יותר מתוחכם מפעם, אנשים לא קונים בכזאת קלות. אנשים הרבה יותר סקפטיים היום, ובגלל זה שיווק שותפים זה לא העסק שאני ממליץ עליו, אלא אני ממליץ על עסק שהוא בעצם מוצרים ושירותים שאתם מוכרים של עצמכם ולא של אחרים. והדבר האחרון ש יש היום הרבה פרסומים עליו, זה השקעות, אם זה קריפטו או נדלן, ואין לי בעיה עם הדברים האלה, אבל זה אמור להגיע בשלב מאוחר יותר ולא ככלי לעשיית כסף. כי אם יש לכם 20,000 שקל להשקיע ואתם שמים את כל זה בהשקעות האלה, והפסדתם את זה כי יש סיכוי גבוה שתפסידו, אז מה תעשו? לא הרווחתם פה איזה ידע שיעזור לכם לעשות כסף, אלא פשוט זרקתם בכסף שלכם, זה לא עבד, ובקיצור אתם צריכים שיהיה לכם מספיק כסף כדי לסכן ואז אותו לשים בהשקעות, אוקיי? וזה מגיע בשלב מאוחר יותר כשכבר יש לכם עסק שמכניס כסף ויש לכם כסף שאתם יכולים לסכן. מה השיטות שאני כן ממליץ עליהן? אני ממליץ או על לתת שירות או על לתת ייעוץ. אז שירות יכול להיות פרסום בפייסבוק, עיצוב גרפי, בניית אתרים, copywriting, בעצם אנחנו יכולים לתת שירותים לבעלי עסקים שצריכים עזרה, אם זה בשיווק או בכל מיני דברים כאלה, והם משלמים לנו על השירות הזה. והשיטה השנייה היא לתת ייעוץ, אנחנו יכולים למכור שעות ייעוץ או חבילות ייעוץ בכל תחום שאתם טובים בו, אם זה כושר, שיווק, לימוד שפות, דייטינג, כל דבר כזה או אחר, אתם יכולים למתג את עצמכם כמומחים, ובעצם למכור חבילות, קורסים, שעות, ולעזור לאנשים להשיג תוצאה מסוימת. אז מה המתמטיקה מאחורי 10,000 שקל בחודש? כמובן שזה יכול להיות גם יותר, זה יכול להיות 30,000, 100,000 ואפילו יותר, אבל 10,000 שקל בחודש זה מטרה ראשונית שדי קל להגיע אליה, תוך כמה חודשים אפשר לעשות את זה. בתחום השירות, כל מה שאתם צריכים זה 10 לקוחות שמשלמים לכם 1,000 שקל בחודש על פרסום בפייסבוק, ואז יוצא לכם 10,000 שקל. זה מאוד מאוד פשוט, זה מחיר שאתם יכולים להתחיל איתו אם אתם מציעים שירות של פרסום בפייסבוק. אם אתם בונים אתרים ואתר אתם גובים עליו 5,000 שקל, אז שתי אתרים שאתם מוכרים זה 10,000 שקל, אוקיי? המתמטיקה פה היא מאוד מאוד פשוטה. בתחום הייעוץ, אוקיי, אם אתם מוכרים 40 שעות ב-250 שקל, אתם יכולים להרוויח 10,000 שקל. אם מכרתם חבילות של שעות, אוקיי, שזה לא שעה-שעה שאתם ככה מוכרים כל פעם מחדש, אלא חבילה של מספר שעות, וחבילה אחת עולה לכם 5,000 שקל, אז מכרתם שתי חבילות, זה 10,000 שקל. שוב, מאוד מאוד פשוט. אז אם אתם לא יודעים שום דבר שתוכלו להשתמש בו בשביל למכור שירות או ייעוץ, זה בסדר, גם אני לא ידעתי, למדתי שיווק מאפס. אז פשוט תלמדו. תתחילו בלחפש תחומים ביוטיוב, משהו שמעניין אתכם, משהו שאתם מרגישים שאתם יכולים להסתדר איתו. זה לא חייב להיות התשוקה שלכם, ממש ממש לא. אבל אם אתם מרגישים שאתם יכולים לעשות את זה, תתחילו לעשות את זה. ותקנו קורסים, תקנו ייעוץ מאנשים שמומחים ועשו את זה כבר לפניכם. כי זה מה שיחסוך לכם את הזמן למידה ואת הכסף שאתם תשרפו כנראה. ואני יכול להגיד את זה מניסיון, אם הייתי משלם על ייעוץ
מוקדם יותר, כנראה שהייתי עושה יותר כסף היום. כמובן שחשוב לבחור ממי אתם מוכרים את הייעוץ. אתם רוצים לבחור מישהו שאתם גם מתחברים אליו ברמת האנרגיה, גם שהוא אמין, אוקיי? גם שהוא באמת עושה את מה שהוא מדבר עליו, וגם שהוא יודע להביא תוצאות לאחרים. אז איך בעצם להשיג את הלקוחות הראשונים שלכם? כשאתם מתחילים, אתם רוצים לעבוד בחינם כמה שאפשר, או בעלות מאוד זולה ששוברת את השוק, אוקיי? אתם רוצים לפרסם את השירותים שלכם בפרופיל הפייסבוק האישי שלכם, בקבוצות שנמצא הקהל שלכם, בקרב חברים ומשפחה, ולשלוח הודעות ללקוחות פוטנציאליים, אוקיי? אפשר למצוא אותם בקבוצות פייסבוק בדרך כלל, ואם זה בעלי עסקים, אז כל הרשימות של בעלי עסקים נמצאות באינטרנט, מאוד מאוד קל להגיע אליהם. כמובן שאפשר להרחיב על זה, ויש לי סרטונים שמסבירים הרבה יותר איך להשיג לקוחות, הם יכולים להסתכל בסרטונים אחרים בערוץ, אבל בגדול זאת השיטה. להציע מחיר שובר שוק או לעבוד בחינם, לייצר לאנשים תוצאות, זה מה שיביא לכם את הלקוחות הראשונים. אז מבחינת איזה שירות לבחור ומה להציע, מה שאני הכי אוהב זה שירות ריטיינר חודשי. אוקיי, שבעצם אנשים משלמים לכם על השירות כל חודש. וזה מאפשר לכם שקט נפשי, כי אתם יודעים שכל חודש ישלמו לכם, ואתם לא עושים עבודה חד פעמית, וכל הזמן מחפשים את הלקוח הבא. אוקיי? אז אם אני הייתי מתחיל היום, אוקיי? הייתי ממש משתחרר היום, או פותח את העסק בזמן הצבא או לפני, זה מה שהייתי עושה, הייתי בוחר שירות ריטיינר חודשי, כמו פרסום בפייסבוק, מציע אותו לבעלי עסקים בחינם או במחיר שובר שוק, וככה הייתי בונה את העסק שלי. אם אתם רוצים ללמוד איך לעשות את זה, יש כאן הדרכה למטה שתסביר לכם איך להתפרנס מהמודל העסקי של סוכנות פרסום, מה שהסברתי כאן עכשיו, ולקבל ריטיינרים בסכומים של 1,000 שקל עד 2,000 שקל ואפילו יותר מבעלי עסקים כל חודש. אז פשוט תלחצו על הלינק למטה, זה בחינם לגמרי, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.